כן, כאן נכבד, שוב פעם, ערב טוב. אנו רוצים לקבל את זוגות השושבינים, חתן והכלה, בכניסה המסורתית, וכולם כולם מוזמנים. שיגו לגיא שיגו, היי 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 לגיא שיגו, שיגו לגיא שיגו, היי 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 לגיא שיגו, שיגו יגבר לנאווה, היי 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 לגיא שיגו, שיגו רחס מסגו, היי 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 לגיא שיגו, שיגו צמדוק מסגו, היי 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 לגיא שיגו. אסתר מלכאי, בן 35, נשוי לרחלי, אבא לענאל ונריה, אני בעסקי... סמי יש לו ממלכאי בלעל. רחל נהג בצ'י, דניאל ננה, נריאן ולג'לו. יסלס המסתמת גול מסע סהון, בתלוי מזנעי בוטות שנת דרשות מסרת תג'מרקות, בסרה המסתמתי, כארטיסט זמנמל לסנה, ארטיסט, אקלילו סיום נפסי מר, גר נבר. لبزوك زي بتلاقي يوم زنا يا بتوه كنا دراشوش بموسيقى كنا بابارين نت كسر ربعها لا بموياو لوت لمامتات الزلمة ما قارت على بيبيوس سنو. شني مربوط عاد شجعت ل لزمان شمات ستوب عاد تيجي عند بتر خنات الجانر של الموسيقى. תמיד, כל מקום שהייתי, עוד שהייתי קטן, בן 13, עוד לפני, תמיד אנשים זוכרים אותי בתור. יעס רעס וסתם את הוטעתי יאללה ג'מרו, סעוד שם יאוקוין, יא מוזיקה סאו מהוננו. לילאו, יש דרות כתמה נוערינן. לג'י יאללה ג'מרו, יתלעו יא מוזיקה כעסייתותשן במהוטעתנה, במהכפפל, יא ג'מר כותננן. עדיס נגרות שננה, במוזיקה אוהלה, מהוג אם פלגות נגר כאלה, יא מימטות ודני נבר. זה המוזיקה. תמיד כל דבר שהיה חדש או מעניין, אז היו פונים אליי. היום אנחנו כבר עוסקים בטכנולוגיה שנעשית על ידי מחשבים. זה אומר שזה מדמה, שזה פשוט מדמה דיסקים. בהון וקט בטכנולוגי במתגז, דיסק מסעי מוזיקה קומפיוטר במתגם, בסלט תנהון איתנו ימסרו. כזי בפית, בדיסק סנסרי נברו, בקומפיוטר נדה דיסקונו עם מיאגל גל ליו פרוגרם נבר. ያሁን ቴክኖሎጂ ጥቅሙ ሙዚቃዎች ጭራታ አይኖራቸው ምን ጊዜም በኮምፒውተር የሚገኝና በጥሩ ሁኔታ ብዙ ነገር ሳይሸከም መሳሪያን ይዘ መውጣት ነው ማለት ነው ማክሽቡ תמיד נקי תמיד שמו יש לך אפשרות לארוך אותו כל הזמן לנקות אותו הדבר הכי חשוב שבגללו נכנסתי ואני ממשיך באירועים זה דבר שאני רוצה, אני משתדל לשנות קצת. ይህን አዲስ ቴክኖሎጂ ማስገባት የፈለኩት በተለያዩ የደስታ ዝግጅቶች የማየው ሙዚቃ ተደጋጋሚነት ያለውና አንድ አይነት ስለሆነ ለመቀየር ነው። የዲጄ ሙያ የሙዚቃ ኃላፊነት ብቻ ያዝ አይደለም። ዲጄ በእኔ አመለካከት የበዓሉ ኃላፊና የበላይ ተቆጣጣሪ ሆኖ የሚሰራ ነው። ምክንያቱም አብዛኛዎቹ የአዳራሽ አስተባባሪና ኃላፊዎች ስራቸውን የሚያተኩሩት ወንበር በመቁጠርና የራሳቸውን ስራ የሚሰሩ በመሆኑ ሙሽሮችን በደንብ የሚያስተናግድ ባለመኖሩ የዲጄ ኃላፊነት ይህን ሁኔታ በማቀነባበር ማስተናገድ ነው። 5:30 מבחינתי כבר מי ש7 אני דואג שהחתן וכלה נמצאים בחדר נוחות מקבלים מה שהם צריכים אפילו ברמה של אוכל לזגג'תום קדם ביה ב5:00 ሰዓት ተኩል ደርሳለሁ በዝግጅቱም ሹሮች በ7 ሰዓት አካባቢ ቀደም ብለው ወደ አዳራሹ በመምጣት ምግብ እንዲበሉ አድርጋለሁ የሚያጋባው ራብ በጊዜ እንዲመጣ ማነጋግራለሁ ምስክርም ሆኑ ሌላ አስፈላጊ ነገሮች በትክክል ተዘጋጅተው የብርጭቆ ሰበራው ስነ ስርዓት እስከ 9 ሰዓት እንዲሆን ጥራለሁ ግን ዘመን ለሙዚቃ ስትመረት ይመናኹ מרוויחים ይመናኹ עובדים לפי הזמנים אז יש לנו המון זמן למוזיקה عشان برجع شي شمون سنه سرعته بجزيه كتجمرنا بدنب كتمرى يتلاقيو موسيقاوچن بمتكم ازاونتم هونو وطاتنا مشروج اندي دسوت يهونال بتلاقيو زجيجتوچ يالتاسبو نغروچ اندي نورونا سوچ اديس نغر اندي ياغنيونا اندي ياغاطماچو بمادرك زجيجتون ماسامر ليلو تچمار يقنبر سراي نو دوري مفتين ذا النقطه ش كل ايروا بفنا عصمو استمرت ميوحد لايروا شلو ለመጋባት ይወሰኑ ወይም ለሌላ ዝግጅት ወደ አንተ ይመጣሉ? ዝግ ንግያ אנחנו קובים פגישה במשרד אני מסביר להם איך בונים אירוע, איך בונים תוכנית, יש כמה תוכניות במג'מריה קטרון ይዛለን ከተገናኘን በኋላ ምን መደረግ እንዳለበት እቅድ እናወጣለን እቅዳችን በሆነ ነገር ቢሰናከል ተለዋጭ ሌላ እቅድ አብረን እንደፋለን ለዲጄ ነጻ የስራ ዕድል መስጠት አስፈላጊ ነው ምክንያቱም የሙዚቃ ምርጫና አይነቶችን እንደ ተጋባዦች ሊለያይና ሊወሰን ስለሚችል ዲጄው ተመልክቶ አስፈላጊውን ቅንብር ያደርጋል ወጣካል ሽዘ ተخلص አቦዳ ሰለነ በሸጣ
ואז להתאים את עצמו לפי, להתאים את המוזיקה, את עצמו לפי הקהל. במג'מרי הכתגנעניין בוהלה, לעולת סעד יאלן מקקרלן. كازام بدقامي كاترو بمياز بزقجتو ليهوني ميقبون عبرن بمنقاقر نقروتشن نازقا جالن سرق بيهوت قزي عندن وندمي بالو مش روش مرچاتشون بميقبا ممرت انجي يه يدي جي سرانو بلو ليتو تايقبا لدي جي تشمات اصطا عبودة بزيو لو زلو لخكاخا الزوغ امو ليوت مدا ليواش لو كيسا راكو كموش امارنا زيزي بام بخايم دم بنيوتشي ودا انتا يمي متوت بمن عينت منقرنو አብዛኛውን ጊዜ ሰው በሰውና በዝግጅታቸው የተደሰቱ ሰዎች አንዱ ለአንዱ በማስተላለፍ በፌስቡክ አማካኝነት ነው። קודם כל אנחנו נגיע הכי מוקדם שאפשר, שזה אומר עד 5:30. זה חוץ מזה ש... צריך להגיע, אמורים להגיע מוקדם, זה גם כדי למנוע מצבים של... בזגג'ית אלת, קדם בלו ודה אמסעת הקבבי כמדרס יבטש אמרי, מולו זגג'ית האדרגית הזגג'ית שמדרס סראינו. ודה דרשו נדדרס, בפרצ'קו מסבריהו נבעת דרשו מהקל, הולת וואן נבות האוצ'ן הזגג'ל לו. כזם לעשר נסרה מסודייקה, קלאסיקל מוזיק האוצ'ן קסם מובו הלה, בפרוגרמה של מסרת זגג'יתו ננמרל. שכנו ביחד, פועלים לפי התוכנית, נמנהל לכם את כל האירוע. אני דואג שתיכנסו לחדר נוח. מושרוש בגזיהו דעת דרשו גבתו, לבצ'אצ'ו במרגעגת במקמת, כזם ימי בלקה לבלתו, אינדיוטונה, ודעת דרשו עם שניאצ'ו סאונה, מוזיק אבא מסתגבת, דסטאצ'ו נמרלו. כמג'מרי אז כמג'רשאו זגז'תו נמרלו. מושרוש מצ'נן דת נדמי גבו, בעני נע ברדת ימה כעניינת יגלס כולצ'ו, נדיגבו אדרגלו. מסביר לכם, למלווים שלכם, איך מתבצעת הכניסה, ואז באוקיי שלי או של העוזר שלי אתם נכנסים. በግዚያ እንዲኖረንና በግዚያ እንዲጀመር ጥራታችን ነው ምክንያቱም በግዚያ ከተጀመረ ብዛት ያለውና የተለያዩ ጣዕም ያለው ሙዚቃዎችን ለማሰማትና እንግዶችም እንዲደሰቱ ማድረግ እንችላለን በዚህ መልኩ ከሰራን ሁሉም ይደሰታሉ ጋር ሙዚቃ ሸኑዎች كل الجانرين شيفشار لو راك امرت ده كل الصدم شفنا جن با ايروا ولا جوسي جابو من ايت موسيقى تدرغالك זהו, בדרך כלל, כניסה של ההורים... አብዛኛውን ጊዜ ወላጆች ሲገቡ ብዙ የሚያስደነክር ሳይሆን ረጋ ባለና በለሰለሰ ሁኔታ ከእርምጃቸው ጋር የሚሄድ ሙዚቃ ይሆናል። ባሊካ ሽል ሆሪም ሽዘ ኪበኹል አሊካ ይቲ እኔ ትግሬ ሲሆን ባለቤቴ ደግሞ አማራ ናት። እንዴት ነው ሁለቱን ባህል በዝግጅት ማጣጣም የምትችለው? ሻር ፍሻር ለምጾ ነግድ ኦም אנחנו רוצים ללכת ביניים אפשר יש שירים ישראליים שממש የተለያዩ ሙዚቃዎች አሉ። ለምሽሮችም ሆነ ለወላጆች ይስማማ ዘንድ የተለያዩ ሙዚቃዎችን ማስገባት ይችላል። ለምሳሌ የእስራኤል ሙዚቃዎችን መጠቀም ይችላል። ብዛት ያለው ሙዚቃ አይነት ስላለኝ ሁሉንም ማጣመር ይችላል። ሻር ለخنس לא חשב מכנת מוזיקה יש לנו מלאי עצום של מוזיקה. כל הזמן יש לכולנו מגדול והקטן. ימים יפים וגם פחות. הסיפוק הכי גדול זה ברור שהזוג מגיע ופשוט אין להם מילים, ואם זה אחד הדברים שדיג'י יודע שהוא... תלוק אורחתאצ'ן, כזגג'יתו בעל הביתוץ', מושורוץ', גואדדניוצ'נא ולאג'וש, תרו מסגן אסן נקבל, תרו סרן דסרן סלמן נרדה, דסטאצ'ן ילאגן. בעצם שהוא חיתן, אז זה הפידבק הכי גדול שדיג'י יכול לקבל. פשוט הוא מבין שהוא עשה עבודה ממש טובה. שלומי היקר, תגליטן מספר אחד, אך לפני הכל בן אדם עם לב רחב, קצרה הראייה מלהכיל את מה שאני רוצה לומר, בלה בלה בלה, ועוד הרבה קומפלימנטים. נכון, שזה אחד הדברים החשובים. בתקקל יזיה הנה תעמל לקחת נדגף סצמה, בתעמי הברת התעל. ימת שר עוזרת היקל נדונם תרדל. כוח, ותמביא שעשת החלטה נכונה שאתה עובד בז'אנר הזה. لتصيريم شو دي جي لمون لميفلغو وطاتوچ يمسطو مكر مندنو نيتسلايم الف كل لتخيل لتخيل لعبو تحت مشو لو لكفوت يشر ولبو لباد لاجد بمجمر يا درجه تشلوت عالني اوق قالو بمالت بتشان كمجمر لمد كالياچو سوت سر بمون لتوسنه غزي مسرات بزو ليماروت يمجباچو ناداديس نغروت سلالو فلاغوتاچون بمجبا لماكهد بموياو لمد كالياچو سو غار مقراربنا ممار مويايت ياسفلغال بتلي اهون بالنبت وقت بموياو يمنغين سوت يالنا غنيونتنا مردادات ليونا بتام درو نو لا نو خلاص مارين كل پام لחדش ليودين مياد على دوفك ותמיד תמיד להיות בקשר טוב עם אנשים מהז'אנר.
אנחנו באמת חבר'ה, תקליטנים מיוחד החבר'ה שלנו, ממש כולם טובים אחד אחד. በደጀ ሙያቸው ልዩ የሆኑ የህብረተሰባችን አካሎች አሉ። ስለዚህ ያለምንም መጠራጠርና መምታታት በሙያቸው ኩራት እንዳላቸው ማሳየትና ሊገፉበት ይገባል። שמבחינתי זה לפנות לקהל, להגיד לא לחשוש, לקחת חבר'ה שלנו מהעדה, כי יש חבר'ה ממש מצוינים. ולגבי, קודם נגעתי בנקודה של להצמיח תחתנו די-ג'אים. ከዚህ በፊት እንደተከስኩት መጀመሪያ ሙያውን ከሚያውቁ ሰው አጠገብ በመሆን ልንቀስምና በደም ልንማር ይገባል። ለምሳሌ እኔ ከመጀመሪያ በፊት ከአሪክ ቶሜር ጋር በመሆን ብዙ ነገሮችን ተምሬያለሁ። ስለዚህ አንዱ ለሌላው በመርዳትና በመሞጋገስ ልንሰራ ይገባል። በእውነት ለሁላችንም የሚሆን በቂ የደስታ ዝግጅቶች አሉ። ዋናው መግባባትና አንዱ ለአንዱ መረዳዳትና መመካከር በጣም አስፈላጊ ነገር ነው። በሙያው የምንገኝ በሙሉ ጥሩዎች ነን በየመናገር ይችላልው። ስራችንን ወዳለን ጥሩ ስራ ምን ሰራለን ምንኻት ስፔሲፊክ ደጽኖ ባይሮይ مش מספיק עבודה ובאמת יש עבודה לכולם ודעתי זה רק לפרגן ו יש אנחנו חבר'ה די טובים יא ወደፊት አላማህና ምኞት ምንድነው ሲፎት ላቲድ חלק מהשאיפות שלי זה לגבי הקמת משרד שיכלול בתוכו את כל נותני השירות של האירועים שזה אומר אם זוג מגיע אליי ואני כדי-ג'יי יכול לסגור לו את כל החבילה מסביב שזה אומר נותני שירות יודף תקדה הולונו מהתקלה למשרד בית אנדי נורי מאדרג נו ይህንስል ከዲ-ጀነት በተጨማሪ የካሜራ ሰዎችና ስራዎችን የማግኔት ፎቶግራፎችን በድግስ የሚበታተንና የሚቀጣጠሉ ርችቶች በማካተት ተቀለል ባለመልኩ ሙሽሮች ብዙ ጊዜያቸውን ከቦታ ቦታ ከሚያጠፉና ብዙ ወጭ ከሚያወጡ ባንድ መልኩ ማድረግና በአቅሜ መርዳት የምችለውን ከቦታ ቦታ በመዘዋወር ያለ ደላላ በመስራት ለመርዳት ሞክራለሁ። የሞኩም ኮናትኑ ሽሩት ኢምዘ ኸደር ሽ ዲጄ ኸደር ሽ ለጸበት ጽሉም ኸደር ሽ ዘ ואז אנשים יקבלו שירות הכי טוב לדעתי, שיחסוך להם המון. אז שאיפה נוספת שיש לי זה תוך כדי הנעת מעלה, אנחנו כבר הנענו את המהלך, ሌላው ተጨማሪ ሐሳቤ በቅርቡ እንደጀመርነው በስቱዲዮም ሆነ የማግኔት ፎቶግራፎችን በመስራት ከእኛ ዕውቀቱን አብረው በመቅሰም ወጣቶች በዚህ ሙያ እንዲሰማሩ ማድረግ ሌላው ለህብረተሰባችን የሚያስፈልግና መስራት የምፈልገው ነገር ነው። שחלק מהנותני שירות, אם זה הצוותי צילום, אנשי מגנטים והזיקוקים וכיוצא בזה, שהם יהיו חבר'ה מהעדה, חבר'ה משלנו. עזרת השם באירוע, נפגש. סיימון מדו, תודה. I'm a